גיא בוילן, זיכרונו לברכה. המטיסה ב-21 יצאו מחבלים שניסו ככל הידוע לחטוף חיילים, נהרג בחילופי האש. ביתו מתקיים מחר. אין עוד אנשים כמוהו, אין לי אפילו איך להתחיל לתאר אותו. בגדול גיא היה ג'ינג'י, הוא היה סקרן, הוא היה שטוטניק. הוא תמיד עשה רעש. זה היה לו איזשהו משהו, לא יודעת, כמו אור, כמו בלגן. איזה. חיים לכולם. חיים. תשמע, החבורה פה מורכבת מאנשים ילדותיים בטירוף, והוא היה אחד הרציניים בחבורה. אפשר לספר את הסיפור על הפלמינגו? לא, עדיף לא. ספר, מה, מי אכפת? זה הקיבוץ. הוא היה נהנה מהחיים, תכלס. אני יכול להגיד גם שעל גיא, עם כל השטות ואת כל הילדותיות, הוא אשכרה נגע בכל בן אדם. כשהוא היה בן 8 הוא ביקש גיטרה, אז ממש התחילה המוזיקה. I think the music gave him confidence in life. It was the one thing that held his attention of everything he tried to do in the past. אמר לי, אמא, הבמה זה משהו אחר, זה חיים אחרים. זה המקום שלו, להיות מאחורי הגיטרה, להעיף את השיער שלו באוויר, שכולם יראו אותו. הגיטרת וי השחורה, שיער ג'ינג'י ארוך. אף אחד לא יכול להוריד ממנו את העיניים. לרוקסטאר אמיתי. היוזמה הזאת של המופע מאוד מרגשת אותי. יש הרבה מאוד דרכים להנציח חיילים. אני חושב שזאתי הדרך שהכי מתאימה בשבילנו, בשביל גיא בעיקר. מוזיקה באוזניים ובירה ביד ועם כל החבר'ה מסביב. ורעש. הרבה רעש. אני מרגיש שזה, כאילו אנחנו עוד פעם כולנו ביחד. מאז שגיא נהרג, שקט לנו, שהוא לא נמצא פה. אנחנו מנסים להחזיר את הרעש.